בפתח נעסוק במילות הבית הראשון של הפיוט המפורסם, מעוז צור ישועתי, הפיוט שמלווה את ההדלקה. ננגן ונבאר, שורה ראשונה. מעוז צור ישועתי, מעוז, כינוי לקדוש ברוך הוא. מעוז, מבצר, מקום מבוצר, שמספק הגנה מפני סכנות מיידיות. ידוע גם מהצירוף המפורסם, השם, עוזי, ומעוזי, ומנוסי. לך נאה לשבח. לך הקדוש ברוך הוא נאה, ראוי, מתאים לשבח, להלל, להודות לך. השורה השנייה. תיקון בית תפילתי. תיקון זה פועל מיוחד. תיקון מהפועל לכונן, להקים, לבנות. יש פה שילוב של הקדוש ברוך הוא ושלנו, בשיתוף, בשותפות. אתה הקדוש ברוך הוא תבנה, תכונן, ואנחנו נשתתף, נכין, נכונן. תיקון בית תפילתי. פעולת הבנייה, פעולת הכינון, באות כף כמובן, מכוונת לבית תפילתי. כלומר, בית מקדשי. כיום הכינוי בית התפילה מיוחס לבית הכנסת. בית תפילתי, בית התפילה. ושם תודה נזבח. ושם, בבית המקדש, נזבח. לא נזבח, נזבח. זה פועל בבניין כבד, לזבח. כלומר, לזבוח בעוצמה. מה נזבח? קורבן תודה. כמובן, מה שממיר אותו היום זה מזמור לתודה. השורה הבאה. לית תכין מטבח. הרבה מאיתנו משבשים את השורה הזו. לעת אחי מטבח, לעת נכין מטבח. יש שיבוש עצום. בואו נבאר בזהירות, נפרק את הביטוי. לעת תכין מטבח. לעת, כלומר בשעה בזמן שמה, תכין. כלומר, אתה הקדוש ברוך הוא, מה תכין? תכין מטבח. המילה מטבח מופיעה פעם אחת בכל התנ"ך. בספר ישעיה, כן? ביחס למלך בבל. מה נאמר שמה? הכינו לבניו מטבח. מטבח זה טבח. זו השמדה. זו נקמה. ובכן, איך זה מתיישב עם השיר, עם הפיוט שלנו? לעת תכין, כלומר בשעה שמה? אתה הקדוש ברוך הוא. תכין, מה תכין? מטבח, טבח, השמדה, נקמה. במי? מהמשך השורה. מצר המנבח. כלומר, המטבח, הטבח, ההשמדה, הנקמה, הכל אלה, מה? מכוונים לצר, לאויב, המנבח. שוב, לא סתם נובח, אלא מנבח, בבניין כבד. כלומר, נובח כחלב, מגדף, מקלל, פוגע. השורה הבאה. אז אגמור בשיר מזמור. אז כמובן, בתום הנקמה, לאחר הנקמה, לאחר מטבח, אז אגמור בשיר מזמור. נגמור את ההלל, נגמור את מזמורי התודה. כן, מכאן גם הביטוי לגמור את ההלל. כן, גמרנו עליו את ההלל. מתי נגמור את ההלל? את מזמורי ההלל? במעמד של מה? חנוכת המזבח. חנוכה שמח.